למה לנצח תשכחנו תעזבנו לאורך ימים, ועוד המשך הקינה של איכה של ירמיה. אבל כאן כבר באה בנימה אחרת, למה לנצח תשכחנו? הלא נשבעת לנו בשמך הקדוש, אתה קיים ושבועתך קיימת, אתה השם לעולם תשב כשכה לדור ודור. איך הקדוש ברוך הוא רואה הר ציון שמם, שואלים אלי חובו? איך הקדוש ברוך הוא רואה שנפלה עטרת ראשנו? איך הקדוש ברוך הוא רואה דווי ליבנו? איך הקדוש ברוך הוא רואה שזקנים משער שבתו? איך שבת מסוס ליבנו? ריבונו של עולם, למה לנטע תשכחנו? מה אנחנו רוצים לחכות בגאולה עד עיתה? עלי נשבעת לנו לגאול אותנו, תגאל אותנו. ממשיך הנביא ואומר, כי מאוס מאסתנו, חטאנו, לא היה לך להרבות קצף עד מאוד כאשר קצבת. באה ירמיה בטרוניה, בתלונה לפני בורי עולם, ריבונו של עולם, חטאנו, חטאנו, קיבלנו את העונש, מאוס מאסתנו, קצבת עלינו עד מאוד, עוד נקבל, קיבלנו עונש על עונש, למה הרבית לנו עונש? אומר רש"י, זה סוף, זה סוף איכה. אבל לא רוצה להשאיר את האיכה בסיום כזה, לכן סיים בדברי, כפל את זה בדברי דבר טוב, השיבנו השם אליך ונשובה חדש אמנו כקדם. זאת אומרת שהפסוק הזה, השיבנו השם אליך ונשובה, זה פסוק טוב, זה הכוונה כך. אנחנו צועקים למה אנחנו תשכחנו, אנחנו צועקים אתה השם לעולם תשב, אנחנו בוכים איכה יחשבה בדד, אנחנו בוכים בנפשנו נביא לחמנו, אנחנו בוכים צדו צעדנו מלכת ברחובותינו שלא יכולים ללכת ברחוב בלי פחד, אנחנו בוכים ומצערים על הפחד שלנו שלא יכולים לעלות לאוטובוס ולא לסכן מי שמאחורינו מלפנינו, אנחנו בוכים על כאב של עם ישראל בארץ ישראל, אנחנו בוכים על גלות השכינה שבארץ ועל גלות השכינה שבחוץ לארץ, ואומרים למה לנצח תשכחנו. תאמר לקדוש ברוך הוא, בסדר, תחזרו בתשובה, תחזרו בתשובה, אז אני אקרב אתכם, אז אני אגאל אתכם. אנחנו אומרים ריבונו של עולם, אין לנו כוח לחזור בתשובה, מושכני אחריך נרוצה, השבנו השם אליך ונשובה, לנו אין כוח, אין לנו אפשרות, אנחנו יודעים את התשובה האמיתית, איך חוזרים בתשובה, אומרים חוזרים בתשובה, אנחנו כל יום אומרים תפילה סלח לנו וכי חטאנו ומחלנו ומכירנו כי פשענו, השבנו אבינו תורתך, אנחנו קוראים את זה, אבל לא אליך, כמו שאומר בעל בן איש חי, לא חוזרים בתשובה שלמה אליך, השבנו, אתה תשיב אותנו, אתה תגאל אותנו, אתה תזרוק לנו חבל, תוציא אותנו מהגלות הזאת הקשה, אתה תסלח לנו חבל, תוציא אותנו מהבור, השם יגאל אותנו ויציל אותנו, השבנו השם אליך ונשובה. אומר הקדוש ברוך הוא, לא, שובו אליי ואשובו עליכם, אתם צריכים לחזור בתשובה. נו, אז מה הלאה? אנחנו אומרים השבנו, ועכשיו אומר שובו אליי. אומר הנביא ירמיה, ריבונו של עולם, מאוס מאסתנו, קצבת עלינו עד מאוד, קיבלנו מכות, קיבלנו ייסורים, גלות הארורה, שואה האיומה, מלחמות כאן בארץ ישראל, ברוכים בחורים נהרגים, חיילים נהרגים, כל יום אין לך יום שקשה מחברו, פעם נהרגים בתאונות דרכים, פעם במחלות, פעם בפצצות, ופעם במחבלים, ופעם מחזבאללה, ופעם מצרות אחרות, עד מתי ריבונו של העולם? עד מתי? אומר הנביא ירמיה, ריבונו של העולם, כי מאוס מאסתנו, קצבת עלינו עד מאוד, קיבלנו יותר ממה שמגיע לנו, לא יכולים עוד לסבול, הגלות הזאת הארורה, הגלות החשוכה, שאנחנו בוכים עליה, מצערים עליה, ריבונו של העולם, השיבנו השם אליך ונשובה, תושיע אותנו, תזרוק לנו את החבל, תרים אותנו מהגלות, מושכנו אחריך נרוצה, זהו השיבנו השם אליך ונשובה, ואנחנו מבטיחים לקדוש ברוך הוא, השיבנו ונשובה, ואנחנו נחזור בתשובה, וחדש ימינו כקדם. אומרים חז"ל,
מובא במדרש לעתיד לבוא. הקדוש ברוך הוא יחיה את פרעו, יחיה את נבוכדנצר, יחיה את נבוזראדן, יחיה את טיטוס, יחיה את נירון קיסר, יחיה את כל שונאי ישראל, לא תזכיר את שמם עד היום הזה, החיים והמתים, יחיה אותם. תראו את נחמת ציון, תראו מי אלה עם ישראל, תראו שאני עזרתי להם והקמתי אותם מעפר, קומי, קומי. עד מתי נשקע בעפר? קומי. עם ישראל, שומעים את המילה קומי, קמים בשמחה ובצהלה, ושמחים בראש כל חוצות, ואז האויבים יחרקו שן, אתה פרעה, אתה למחנה, רציתם להשמיד את עם ישראל, אתה אמן וחברה שבכל דור ודור, על הדור שלנו שרציתם להחמיד, אתם שרציתם להשמיד, אתם שרציתם לרמות את עם ישראל, תראו את ההתרה של עם ישראל, ואומות העולם יראו, ויבושו, ויחטו מגבורתם, והקדוש ברוך הוא יסיר מעלינו את החושך, כי החושך יחס הארץ, וערפי לאומים, ועלייך יזרח השם, וכבודו עלייך יראה, בעגלה בזמן קריב, ואמרו אמן.